אחת האופנות הלוהטות במוזיקה הישראלית היא חזרה למקורות. ברי סחרוב הלחין את שירי אבן גבירול, אתי אנקרי שרה משירי יהודה הלוי. עכשיו באה קבוצה של מוזיקאים צעירים וגילתה מחדש את המשורר הלאומי, חיים נחמן ביאליק. מה מושך אותם אליו? שלום לבועז אלברט, סולן להקת אל המשורר, שמוציאה בימים אלה דיסק משירי ביאליק. ושלום לחי שושן, בסיסט בלהקה. שלום לכם. שלום. קודם כל, אני חייבת להודות להלן הדיסק החדש שלכם, שקרחתם ממש כמו ספר עם ציטוטים והיסטוריה וממכתביו ומכתביו וציטוטים מתוך שיחות שלו עם שואי כותבי ובוני. פשוט מוציא את החשק לשלוף מהאינטרנט שירים, אני חייבת להודות. מחזיר אתרה ליושנה. כן. עד כמה שדיסקים זה יושנה. כן, כן. מה אתם מחפשים אצלו? זה, אני מקריאה לילדים שלי. זה הספר הראשון שמקריאים לילדים. מה אתם עושים שם, במחוזותיו? תראי, ביאליק בסך הכל מה שהוא עשה, הוא החליט שהוא שותף עם עוד אנשים אחרים, אבל הוא בעצם היה מהחלוצים לחידוש התרבות היהודית, להיות חלק מהתנועה הציונית. והשפה היא הייתה נדבך עיקרי בתוך זה. זה אתה מספר לי עליו, אני שאלתי עליך. מה אתה רוצה ממנו? אנחנו, מה שאנחנו רוצים ממנו זה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו פשוט נחשפנו לביאליק. ביאליק ישב אצלנו בסלון. אז בשעה טובה, איך זה קרה? יש לו שירים מעולים. ואנחנו פשוט ישבנו, וניגענו עם הגיטרה, ועם ספר שירים שלא פתוח. ופתאום יש לחן אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. ופתאום מוצאים את עצמנו עם למעלה מ-30 לחנים. איך זה קרה ככה לעצמנו, פתאום? הרי זה לא מתגלגל לידיו של כל... דרכיה של היצירה, ביאליק יודע את זה, היא מאוד חמקמקה. לפעמים אתה יכול לשבת על משהו ימים ושבועות, ולפעמים זה בא ב-40 שניות. וזה מה שקרה אבל לכם. אבל זה קרה... קרה גם מזה וגם מזה. ומינפתם את ביאליק לכדי דיסק. הוא מינף אותנו. הוא מינף אתכם. תראי, צריך להגיד, זה לא השירים שהילדים שלך שומעים. כי לביאליק יש שירי ילדים, אבל יש גם את השירים של המבוגרים. מה שהילדים לומדים בבית הספר כבר, ולומדים בתיכון, וזה מוציא להם את החשק כל כך קצת מביאליק. אנחנו מקווים שזה דווקא יחזיר את החשק, כי פשוט יש לו שירים מצוינים, וחבל ש... כמו, תן לי טקסט, לבדי, מעבר לכן לציפור. לבדי, כולם נסע הרוח, כולם סחר... אני יכול, אני מכיר את, כמעט את כל השירים של ביאליק בעל פה. אבל לבדי, והקיץ גובע, ולא זכיתי באור מן ההפקר. ועל השחיטה, ועוד המון המון שירים, שהם שירים מעולים, שפשוט כדאי שיכירו אותם. מכירים אותם, אבל אנחנו רוצים שיכירו אותם עוד, וגם קצת מזווית שונה. אז זאת הייתה המטרה, להוציא אותו לאור בעת הזו? המטרה, קודם כל, היא הייתה אישית. אנחנו נחשפנו לביאליק, אנחנו הלחנו אותו, אנחנו גילינו אותו, אנחנו התאהבנו בו. חד משמעית התאהבנו בו. אנחנו כמעט התחלנו לתקשר איתו, אני לא מדבר על סיאנסים וכאלה, אבל... באופן... ניהלתם דיאלוג עם המת, שזה כן, גם סוג כן, של יצירה. כן, ממש דיאלוג, יצירה, דיאלוג דרך מילותיו, דרך כתביו. ובסופו של דבר, בדיוק כמו שבועז אמר, הדבר הזה הפך למשהו באמת מקסים. איך מקסים זה בעינינו. מתחבר לכאן ועכשיו? זה, מה זה, זה, זה הגעגוע? כשמדברים על אבן גבירול ועל יהודה הלוי, מדברים כן. על געגוע, כן. על חזרה למצוא איזה שורש, איזה מכנה משותף בחברה כל כך אקלקטית כמו שאנחנו היום. זה? גם, אני חושב, קודם כל, בפירוש גם געגוע, גם געגוע לטקסטים עם עומק, אבל גם געגוע לאישיות, שורש. למנהיג תרבותי. ביאליק בחייו היה הנשיא הגדול של התרבות העברית. בן אדם שקם בבוקר וכל צעד שהוא עושה הוא מסתכל מפריזמה של אחריות על החברה היהודית ועל החברה הישראלית. ומתוך זה הוא כתב שירים, מתוך זה הוא כתב לילדים. גם בדורנו זה הוא עושה את המסות יש. שלו. גם אין. בדור... מי יש? רוני הזה? סומק למשל. היום המקום של משורר בחברה הוא מקום אחר. זה שיש גם היום משוררים, אז, זה אז, שיש אז היום משוררים טובים. אז אין לנו מה להתגעגע, יש לנו אולי מקום לקחת את הנוכחים, את היוצרים הנוכחים, את המנהיגים התרבותיים של הדור הזה ולתת להם כבוד, לעשות להם כבוד. ביאליק הוא לא רק משורר, לא רק למתים. העניין הוא לא לעשות כבוד למתים, העניין הוא ללמוד. זה בדיוק כמו כל העניין, זה כמו שאנחנו... אנחנו התנתקנו מהרבה דברים, לא רק מביאליק. אנחנו התנתקנו מהתלמוד, ואנחנו התנתקנו מהתנך, גם בתור היותנו חילוניים, ואנחנו לא אמורים להתנתק מכל זה. זה בסיס איתן וטוב לבסס לנו תרבות,
תרבות עתידית ותרבות טובה ונכונה, ושלא נהיה עלים נדפים ברוח. אז איך אין לנו ביאליק מנהיג, כמו שאתה אומר בעת הזו, כזה שמשיב לשירה את חינה? העת השתנתה. גם אחרי שביאליק נפטר, אז התחילו לרוץ עליו כל מיני שמועות מרושעות. היום זה כבר קורה דקה. כמו מה, למשל, זה כבר קורה תוך כדי. אנחנו מדברים בכל זאת סלב, גם בעת ההיא, זה רלוונטי. השמועה הכי מרושעת, שקרית ונבזית על ביאליק, זה שהייתה לו בעיה עם ספרדים או מזרחים. זה שקר מוחלט. רואים שהוא גזען, הוא שלב את המזרחים, זה כמובן שקר מוחלט. היו על זה מחקרים. מכאן ועד ההודעה החדשה, ביאליק היה ההפך הגמור, הוא היה סמל של אחדות עם ישראל, הוא העריץ את התרבות של יהודי ספרד, הוא הקדיש את רוב חייו לגאולת משוררי ספרד הגדולים. לא היינו, אני חושב שהיינו יודעים מעט מאוד על אבן גבירול, ועל שמואל הנגיד, ועל משה אבן עזרא בלי ביאליק. ביאליק לדוגמה אגב קבע את רחוב אבן גבירול בתל אביב, הוא הלך את דיזינגוף, רחוב אבן גבירול היה לסמכה. ועוד שמועה עסיסית נושקת לשמועות על משה דיין, נדלג עליה. על וכל הנשים, זה על הנשים. כן. זה גם הגזמה, יכול להיות שהיו, נשים, אבל... הרבה הוא ומקביל, וזה זדוני, למה רצו להשחיר את שמו? לא, זה לא בטוח שזה עניין זדוני. אני לא חושב שזה עניין זדוני, אבל אנשים אוהבים לא את עכשיו. לא הייתה אש לכל השן הזה? אנשים... העניין עם הספרדים וכולי הוא ללא ספק זדוני, וזה אנשים שרוצים, כנראה אנשים שרוצים פילוג, ואגב זה משהו שמת רץ עד היום. העניין עם אנשים לא ברור, אולי קשה לקרוא את השיר, מחפשים כל מיני פרשנויות לשירים שלו, אז מחפשים את זה גם במקומות האלה, ואולי קשה לקבל את זה שיש בן אדם שהוא אידיאליסט, שהוא ערכי, שהוא באמת, הוא אדם אחראי, שהוא מנהיג אמיתי, וקשה לקבל את זה, אז מחפשים, לשים עליו קטמים. תשמעו חברים, אתם החזרתם לי את החשק. להלעל בספריו וכתביו. נוס קדימה. וגם להזין. ולשמוע. ברור. מודה לשניכם בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה.